ליאור. ליאור. כן. שלום. הצלם מוכן? אפשר להתחיל? מהפרק? תודה. טוב, יש לי שאלה היום, אולי קצת מעצבנת, אבל טובה, שאלה שנשאלה השבוע, ומעניין מאוד מה דעתכם בעניין. הסיפור הוא כזה. היה בחור שיצא, בן אדם בעל משפחה, יצא מהבית לסוף שבוע. יצא מהבית מחמישי עד מוצ"ש. ונעל את הבית והכל בסדר, ויצא כמו חזר. הוא חוזר הביתה, ברוך השם לא הייתה פריצה, לא גנבו תכשיטים, לא גנבו כסף, הכל בסדר. מה שמאוד מוזר לו, כל המקרר, כל האוכל שהיה במקרר, איננו. אוכל, שתייה, עוגות, מוסל קליל. כפרה? עכשיו, אין בעיה, לא אכפת לו, באמת לא אכפת לו, האוכל, בסדר. אבל מי היה בבית? מי ביקר בבית? זה תעלומה. מי נכנס הביתה? עכשיו הבית אין שום סימני כניסה, שום סימני פריצה. מישהו שיש לו מפתח. מישהו שיש לו מפתח. אז אם יש לו מפתח זה מפחיד כבר. אז לא אכפת לו על האוכל, אבל אכפת לו שמישהו יש לו מפתח של הבית שלו. לא, אולי זה מישהו שנתן לו, כמו משפחה, אני יודע. ונכנס הביתה לאכול מרשות? משהו לא מסתדר פה, נכון? לא. תעלומה ואין פותר לה. לא היה לו מצלמות בבית, הוא לא יודע. הוא הסתכל, בדק שוב ושוב בכספים, באוצרות שלו, אם נעלם משהו, כלום, לא נגעו בשום דבר. אליהו הנביא. הכל ממש תקין, הכל בסדר. זה משפחה. נעלם לו איזשהו קצת ניירות שהיו על השולחן במטבח. ניירות שהוא לא זכר בדיוק מה היה לו בניירת שם, אבל לא משהו. דפים שהיו על השולחן המטבח נעלמו. אוכל ושתייה נעלם, מעבר לזה שום דבר. טוב, הוא קיווה שהכל בסדר. הוא ליתר ביטחון בשביל הרוגע והשלווה החליף צילינדר. כי הרי אף אחד לא פרץ לבית, הבית נשאר שלם. כנראה מישהו יש לו מפתח, הוא החליף צילינדר כדי להיות רגוע שהכל בסדר, וזהו. למרות שלפני 3 שבועות פרצו להורים שלי הביתה, וגם אתה לא... הפכו את כל הבית, כן? אבל אתה לא רואה על הדלת פריצה או משהו. הם יכולים לפרוץ לך ולנעול לך, גם תבוא יהיה נעול, אתה לא תדע בכלל שהיו בפנים. יש גנבים שמשכפלים בשיטות. יפה. אז בואו לא נלמד את השיטות, אבל בתכלס, הוא פחד שפרצו לו לבית, שאני יודע שמישהו מפתח, החליף צילינדר והכל בסדר. עברה חלפה כמעט שנה. ערב יום הכיפורים הגיע, וכמה ימים קודם, דפיקות נשמעו בדלת. פונה הבן אדם, מגיע בן אדם, אומר אפשר לדבר איתך כמה דקות, כן? נכנס בן אדם שנראה, עושה רושם שבן אדם שיושב טוב, לא בן אדם שחסר לו משהו בחיים. נכנס אדם שלבוש ככה, בגדים יקרים והכל, והוא אומר לו, אני רוצה לדבר איתך, הוא אומר לך, תדע איזה פגישת עסקים, איזה משהו. ואז הוא מספר לו ככה, תראה, לפני כמעט שנה, הייתי במצב כספי מזעזע. הייתי בשפל המדרגה, נפלתי בכספים, משהו וזה, הגעתי למצב של פת לחם ממש. קשה לי, אין לי מה לאכול, רעב ללחם. לא נעים לי לקבץ נדבות, כי אנשים מכירים אותי כבן אדם סביר, בן אדם שיש מתורבת. לא כבן אדם שמקבץ נדבות. לא היה נעים לי לקבץ נדבות מאנשים, וככה בדרך לא דרך, אני מחפש מה לאכול, פשוט מה לאכול. וככה הוא מספר, הוא אומר, הגיע היום שאני נמצא, עובר ככה ממש, לא אכלתי כמעט 3 ימים, אני מרגיש שעוד מעט אני מת מרעב, ככה הוא אומר. אני מרגיש שתוקף אותי בולמוס של רעב, אני לא מסוגל. ואז אני רואה אותך יוצא עם הטלפון הנייד מהבית שלך, ושומע אותך אומר, אז אדון לוי, אתה יכול לדאוג בבקשה לדגים שלי, שלהאכיל אותם, אני נוצא עכשיו עד סוף שבוע, אני צריך שמחר תיכנס להאכיל את הדגים. אז אם אפשר, כנס לבית, אני רוצה להביא לך מפתח.
ואדון לוי אומר לך בטלפון, כן, אבל אני יצאתי רגע, אני חוזר רק עוד רבע שעה. אוקיי, השארתי לך מפתח בארון חשמל, ותיכנס, תיקח את המפתח, מחר תיכנס, תאכיל את הדגים, את החתול שלי, ותצא. שמעתי את זה, אני כבר יודע איפה המפתח נמצא. מרוב הבולמוס רעב שהיה לי, פשוט נכנסתי לבית שלך. ורוקנתי לך את האוכל. אכלתי סעודה שמילאה אותי כמה ימים קדימה. רוקנתי לך את האוכל והשתייה, ופשוט הייתי כל כך רעב, ממש. אומר לו, מחול לך. אומר לו, חכה, אל תגיד מחול, תשמע מה היה. אמר לו, תשמע את ההמשך. באותו הוא חוזר בי, לא מחול. מה היה? אמר לו, תקשיב, על השולחן, באתי כבר לצאת מהבית, הייתי שבע ודשן. הודיתי להשם שיש אנשים טובים כמוך שמשאירים מפתח לגנבים. ואז אני רואה על השולחן פתק שצד את עיניי. על הפתק רשום טופס הגרלה בלוטו. ואמרתי, אוקיי, איך תדע, אולי הקדוש ברוך הוא זימן לי פתק בשביל להתעשר ולהחזיר את כספי אליי? לקחתי את הפתק, שמתי בכיס. הגיע יום ההגרלה ואני בודק, ואני זכיתי ב5 מיליון. כלומר, היום אי אפשר, זה חייב תעודת זהות. אני יודע, אתה צודק. אז לא היה צריך תעודת זהות? לא, אז לא היה צריך. אבל לא, לפני תקופה לא היה צריך. הוא אומר, תשמע, אני לקחתי את הכרטיס, ביום ההגרלה גיליתי שהספרות שלי, דהיינו שלך, עלו בגורל. והלכתי לדוכן וקיבלתי 5 מיליון. סיפור הכי מופרע ששמעתי בחיים. תשמע. וברוך השם, איך שהרווחתי את הכסף, אמרתי, אני לא אהיה כזה בן אדם שמבזבז את הכל, ומיליונר וזה. אני שמתי את הכסף בכל מיני קרנות השקעה סולידיים שהם רווחים קטנים, אבל בטוחים. הכסף יכול עם תשואות כל מיני להגדיל את עצמו וזה. בקיצור, שמתי בכל מיני מקומות, תקשיב, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא היה איתי. חלפה שנה, אני עומד על 20 מיליון, יש לי היום להחזיר לך. אני בא להחזיר לך את 5 מיליון. הוא יכול לקבל רק 5. האם באמת, עכשיו השאלה, יש פה 3 שאלות, 3 שאלות, שימו לב, 3 שאלות. דבר ראשון, האם הוא חייב לשלם על האוכל שהוא אכל? על האוכל. על האוכל. דבר שני, זאת אומרת, האם היה מותר לו להיכנס ולאכול, או היה אסור לו, הוא צריך לשלם או לא? דבר שני, האם הוא צריך להחזיר בכלל את 5 מיליון? או שמא נגיד, למה לא? לכאורה ברור שכן. אולי נגיד שתכלס, כמו שאמרנו, שהמזל של הבן אדם שזה אצלו, הוא הזוכה, ולא בעל הקונה של הכרטיס, אלא מי שנמצא אצלו הכרטיס, המזל שלו זכה, אז אולי בכלל המזל של הגנב, הוא רק צריך להחזיר לו את ה-36 שקל שעלו לו דמי הטופס. זה שאלה שנייה. ושאלה שלישית, האם נניח שצריך להחזיר את הכסף של ההגרלה, האם צריך להחזיר את כל ה-20 מיליון כולל הרווחים, או שלא? לפחות 10. לפחות 10. אני רגוע, אני לא יכול לענות. למה הוא כבר מיליונר, הוא לא יכול. לא, אני רגוע כאן, אני אקריא את התשובה. מה, אתה לקח לו את הכרטיס? לפחות 10, מה שהוא עושה. לפחות 10. ועל האוכל? לא צריך, זה מגולם ב5. אוכל ו5. דין פרוטה כדין 100. נראה יקר. אם צריך לשלם על 200 שקל של אוכל, צריך לשלם. אין בתורה אפילו. זה 10 מיליון ו-200? צריך לשלם על האוכל או לא? כן. כן. יש פה שאלה כולה, אבל האוכל, אם יש פה שאלה בכלל. אם יש פה שאלה, אני שואל אותך. נותן לו 5 מיליון. אני רוצה לשלם רק 5. אם לא הייתה שאלה, לא הייתי מספר לך את זה. נותן לו 5 מיליון, אז אמרתי לו 10. לא היה צריך לקחת את הטופס, זה ברור. השאלה היא מה קורה לאחר מעשה שהוא לקח. על האוכל מה הדין? תגיד לי, תחכים אותי שמואל א'. לתת לבעל הבית. אוכל לא צריך לשלם, אוכל ו5 שנים. את הכל. ו5 מיליון צריך לשלם וגם את ה-20. הכל זה של הכל של הבעל הבית. למה? 20 מיליון פלוס 200 שקל. מה? בבקשה. לא, זה כבר עקיצה. למה הקיצה? כל הרווחים. אבל נותן לו 5, מה? כל הרווחים, הוא עשה קופה. מה אומר ליאור כהן? רגע, השאלה היא פה, ברגע שהטופס היה אצל הבן אדם בבית שלו, הוא לקח את זה ורק אז הוא זכה? לפני זה הוא לא זכה? לפני זה הוא לא זכה. עשה התבודדות, אבל עדיין, אבל זכה. המספרים כבר היו... השאלה אם הוא יתפלל על זה שזה יזכה. עשה התבודדות, אומר לך. אז הוא אמר לטבע שזה יצטרך אז להתקדם. אומר לך, עשה התבודדות, יצא ליער. מה אומר צד? לא יודע, זו שאלה יש שהיא... כסף לשלם לו את ה5 מיליון פלוס האוכל. כי הרווחים זה כישרונותיו של
אומר לו בעל הבית, אם היה אצלי על 5 מיליון, הייתי עושה מזה 40 מיליון. מי אמר? עליו הראייה. מי אמר? לא, הבן אדם לקח לי את הכסף. קל להגיד. אתה אומר 5 מיליון. והאוכל. והאוכל. גם אני, מה אתה אומר, קובי? אני אומר. 5 מיליון והאוכל. ככה אתה הולך. מה, עשה קופה 15 מיליון ככה בסדר? מה עם הקנס? עכשיו קנס. השקעות זה לא שלו אבל, זה השקיע את הכסף שלי, לא את שלו. הכסף עדיין לא היה שלו, עדיין לא. זה כבר תלוי בך. למה? הכרטיס שלו זכה, זה כרטיס שלו, הוא גנב לו את זה. ככה אתה אומר. אמיר מסכים איתם? תזכיר לי את הציטוט של כפל, גנב משלם כפל? מתי הוא משלם כפל? כל גנב שתפסו אותו. לא שהוא בא להודות. אז 5 מיליון פלוס קינוחים. פלוס האוכל. לא, קינוחים. זה אומר האוכל הישרדותי שהוא אכל, הוא לא משלם? אם הוא אכל מעבר, אז הוא משלם. מה עם הרווחים? לא רלוונטי. למה? כל העניין הזה של נזיקין, להוכיח נזיקין ועניינים, זה לא... אז הוא לא יכול להוכיח. תמיר השתמשה בו, בוא נראה אם אתה צודק, אבל... יפה. כן, כן. מה אומר חכם ליאור? אנחנו כבר ניגשים לתשובה. לדעתי אין שאלה, על האוכל הוא צריך לשלם, והוא צריך לשלם 80% מכל מה ש... 18 מיליון, אבל זה השאלה עצמו 2 מיליון. ככה אתה אומר. 2 מיליון, איך זה יפה? למה הבאת לו 2 מיליון? גנב זה. 10%. למה מגיע לו? גנב. דרך אגב, האוכל יכול להיות של פיקוח נפש, מה? אתה חוזר בך. הוא פעמה לא, אבל מה אתה חוזר בך? לא, זה שלם לא, אבל... יש פה שאלה על האוכל, למה יש פה שאלה? הוא לא גנב. אני שומע מה שאתה אומר. ליאור רוצה לומר עוד משהו? באתי לכיס, לקחתי לך $20. יש פה שאלה, אני צריך להשליך את זה, לא נראה. זה יפה מאוד, בוא נראה למה כן יש פה שאלה. אמרנו בזמנו על האוכל שאם הוא, כמו שהם אומרים פה עכשיו, כאילו אמרת שהיה לו בולמוס, אז הוא לא חייב לשלם על האוכל הבסיסי שהוא אכל, רק על המודעות. על הקינוח. הקינוח, הדברים האלה. אז מסכנים בעלי מכולות. ולגבי הכסף, הוא לא גנב ב5 מיליון, הוא גנב טופס שלו. כמה שהטופס שווה, ככה תשתנה. למה זה לא מגולם בתוך ה5 מיליון? זה בטל ב60. כל הארוחה הקטנה הזאת. אבל זה יום כיפור. מה קשור? הוא רוצה עכשיו, זה מחילה. 5 מיליון זה משהו אחד. אם אדם גנב רכב שווה 100,000 פלוס לחמניה. הוא צריך לשלם רכב פלוס לחמניה, זה לא קשור. אם פרוטה כדין 100, מה קשור? אם באמת הוא צריך לשלם, זה לא קשור. זה שאתה שווה 100,000 בעוד 2 שקל, שווה 100,000 בעוד 2 שקל. טוב, תשמעו, אז ככה, יפה, שמעתי פה מגוון דעות מאוד רחב ויפה, וזה ממש נפלא, באמת, אתם עם הזמן ככה באמת משתפשפים בו בסוגיות, וזה ממש נחמד. ככה, קודם כל, נראה לי האוכל הוא אגיד שלא. שהוא לא חייב. לא, אני חושב שכן, אבל נראה לי שנגיד זה כמו מקום עבודה, הוא בא, הוא... לא מקום עבודה, גנב זה, מה מקום עבודה? בסדר, אבל... התשובה היא כזו, רבותיי. כמו שאמרו פה תמיר וגם ליאור, שבן אדם תוקף אותו, כמו שאמרת גם אתה, תוקף אותו בולמוס של רעב, הוא נמצא במצב של פיקוח נפש. יש לי שאלה. אם בן אדם, שאלת האם זה בכלל שאלה, אז אני אשאל אותך חזרה. אם בן אדם עכשיו רודף אחריו מחבל, מותר לו לפרוץ לבית שלי ולהיכנס כדי להציל את עצמו? כן. יפה מאוד. כן. עניתם תשובה, הבן אדם הזה בסכנת חיים. בולמוס רעב זה סכנת חיים. הבן אדם הזה לא רק שהוא לא צריך לשלם על האוכל, מותר לו היה לעשות את זה. מותר לו היה לעשות את זה. וכמו שאנחנו רואים על הנושא הזה, מותר לו לפרוץ לבית, בן אדם שהולך למות, מותר לו לפרוץ לבית שלך ולקחת את האוכל שהוא צריך. הוא לא צריך לשאול אותך רשות. נדמיין לעצמנו, בן אדם שעכשיו נמצא לפני התקף לב, לא יודע מה, מרגיש שעוד שנייה, הוא חייב לשתות משהו, סוכר, משהו יתאזן. הוא פותח את הדלת שהאוטו שלך, רואה חבילת סוכרות לוקח. יופי, אז אותו דבר הוא נכנס לבית. מה ההבדל שזה בית, זה יותר פרטיות? אבל פה הוא נגע בעוד דברים אישיים. רגע, שנייה, אני מדבר על זה שהוא נכנס הביתה ואכל. בן אדם שהולך למות, מותר לו להציל את עצמו, נכון? פיקוח נפש קודם לדבר הזה, נכון? יופי, בנושא הזה... רגע, אבל אני אפשר להקשב אליך? בטח, ליאור. קושיה קטנה, לא, נחזור לנושא. בבקשה. בן אדם תקף אותו עכשיו בתאוות ניאוף.
משהו אחר. למה? זה משהו אחר. זה לא סכנת חיים. הוא לא ימות. הוא לא- אני לא מדבר על כל תאווה, אני לא מדבר, הוא יכול למות. עכשיו אני רוצה רכב של 100,000, הוא מהאוטו, אני רוצה את האוטו שלך. זה לא עובד ככה. לא כל מי שיש לו תאווה, לא אמרנו תאווה. כל מי שיש לו סכנת חיים. זה צורך נפשי. סכנת חיים, הבן אדם הולך למות, מסכן, מה אתה זה חושב? חיוני. זה משהו אחר. טוב, אז זה, כמו שאנחנו רואים, בן אדם שנכנס לבית, מותר לו היה להיכנס לבית. האם הוא צריך לשלם, כמו שאמרו פה, מעבר לפת לחם? ודאי שהוא צריך לשלם. גם על הפת לחם הוא צריך לשלם. ליאור ותמיר היקרים וצח. אתם אמרתם שעל הבסיס לא צריך לשלם, לא זה אני אמרתי. אמרנו שעל הבסיס הוא צריך לשלם רק לפי המחיר המקורי, אתם זוכרים? נכון. לא אמרנו שלא צריך לשלם בכלל. אתם זוכרים? אז במדבר... נכון, במדבר, נכון. אז אמרנו שעל הלחם... אתה שומע ליאור, עזוב אותו. אתה שומע מה אמרנו במדבר שמה? שעל הלחם הוא צריך לשלם כמה? את המחיר הבסיסי. אבל לא שהוא לא צריך לשלם. נכון. אדם שמציל... יש לי שאלה. אני עכשיו רואה, יש בן אדם שרוצים לירות עליו. והמחבל רוצה לירות עליו. מה הוא עושה? הוא לוקח איזה שולחן של מישהו ועושה עם זה הגנה. מותר לו? מותר לו. הוא צריך לשלם מהשולחן? כן. זה נקרא מציל עצמו בממון חברו. מותר לו לעשות את זה, הוא צריך לשלם. ולכן, ודאי שהוא צריך לשלם על משהו אחד. מותר לו היה לעשות את זה? כן. אבל לשלם, הוא צריך לשלם משהו אחד. איך? התשובה היא לא כפל, את הקרן. את הקרן, יפה. עכשיו, לגבי הזכייה שלו, ליאור אמר שהוא צריך לשלם רק 36 שקל, כמה שעלה הדף, ככה עלה הנייר. אבל... איך? 5 מיליון, ויש כאלה פה שאמרו את ה-20 מיליון. אז ככה. אז ודאי וודאי שה-5 מיליון שייך לבעל הדירה ולא לגנב. הגנב הזה שהוא גנב, אין לו שום זכות בטופס הזה, יש לו נקרא, הוא קנה איזה מקנה גזלה, רק לעניין זה שהוא אחראי על זה, שאם יקרה לזה משהו, שיאבד או משהו, שינזק, הוא אחראי על זה. אבל על כל מה שקשור לזכויות שיש בדבר הוא לא מקבל. הרי אם למשל בן אדם גנב פרה, והפרה הזאת היא יולדת עגל, היא שייכת לגנב או לבעל הבית? לבעל הבית. ודאי לבעל הבית. אותו דבר גם הטופס של ההגרלה הוא שייך לבעל הבית, הוא לא שייך לגנב. ולכן 5 מיליון בוודאי שייך לבעל הבית. מה שכן, כל הרווחים הנוספים, הצדדיים, אי אפשר לחייב אותו. כן. למה? כי זה כבר התעסקות שלו. רגע, זה שנייה, רגע. עגל זה לא התעסקות שלו. זה עניין שני. פה זה התעסקות שלו, יכל לשים, יכל להפסיד, יכל להרוויח, והוא שם להתעסק, לא שזה בסדר מה שהוא עשה, לא בסדר מה שהוא עשה, ויותר מזה, נכון שאת ה-20 מיליון של הרווח אי אפשר לחייב אותו להוציא, אבל כלפי שמיה, בדיני שמיים, הוא יהיה בבעיה. למה? למה? בגלל תשתמש בכסף גנוב. לא עושה סחורה בפרתו של חברו. מי הרשה לך לעשות סחורה בכסף שלי? הרי אם בן אדם, תדמיין לעצמך, בן אדם לוקח ממישהו כסף, סוחר בכסף, מרוויח, ואחר כך מחזיר את הקרן. מה פתאום? מי הרשה לך? וזה לא בסדר, גם גרמת לי נזק, נכון? אי אפשר לחייב אותו, כי אין פה נזק ודאי, נזק מוכח, אבל נזק עקיף, נזק של גרמה, ודאי שיש. ולכן ביחס לבעל הבית, יש לו ודאי תביעה כלפי שמיה, תביעה שאומרת לו, הלו, גרמת לי הפסד. סביר להניח שאם היה לי 5 מיליון ביד, סביר להניח שאם הייתי משתמש בצורה חכמה, הייתי גם עושה קופה. ועכשיו, אפילו מספיק הייתי קונה דירה וכבר עושה רווח. אבל בעצם העובדה שהוא בא ואמר לו, הוא כבר כאילו, העונש שלו צריך להיות פחות. נכון, ולכן, על ה5 מיליון, ודאי שייכים, זה שייך לבעל הבית. האוכל הוא צריך לשלם. הרווחים, מדיני אדם הוא לא חייב לשלם כי זה גרמה. אין פה נזק מוכח. אבל בדיני שמיים הוא כן יהיה חייב, ולכן אם הוא רוצה להיות בעל תשובה, והוא רוצה להגיע ליום כיפור ולהגיד למען נחדל מעושק ידינו, שהידיים שלי יהיו נקיות, אז הוא צריך לבוא לבעל הבית ולהגיד לו בוא נסתדר על משהו. זאת אומרת פשרה?
לעשות, אי אפשר, בבית דין אי אפשר לחייב אותו, אבל בשביל להיות נקי, הוא חייב להגיד לו בוא נעשה פשרה. אז פשרה זאת אומרת ששניהם מסכימים, כאילו אין פה סכום אחד מדויק. כן, פשרה מוסכמת על שניהם. ואז הוא פטור מדיני שמיים? ואז אם הבן אדם מתרצה ומוחה לו, אז הוא פטור מדיני שמיים. 5 מיליון אמרת זה של הבעל הבית, נכון? מדיני אדם שייכים לגנב. כן, לגנב. כי אי אפשר לתבוע אותו על זה, זה נזק של גרמה. אבל בדיני שמיים הוא יהיה חייב ולכן הוא צריך לפצות אותו. זה גם חדש אומר. כן. אם הטופס לא זכה בכלל, משלם משהו? ספר לך סיפור. אם הטופס לא זכה בכלל? גם לא משלם את הטופס? לא. למה? כי אין לטופס משמעות אחרי מאותה סיבה שאם הכרטיס זכר, אז זה כן הולך אליו הכסף, מאותה סיבה, אם הוא לא זכר אז לא, כי בעצם הכרטיס עצמו אין לו שווי חוץ מהזכות שיש בו. יופי. בזריז, אני לא רוצה לעכב את השיעור, אם הוא מילא את המספרים, אבל לא לקח את הטופס ללוטו, לקיוסק, אז הטופס ריק, אבל המספרים שמה. בא הגנב, הוא לקח את הטופס ושלח אותו. עם מספרים, מילה מספרים? לא מילה מספרים, כלום. עם המספרים שההוא לא שלח אותו, זה קצת שלך. זה אותו דבר. למה? בגלל שבעצם יש לו פה את הפוטנציאל של להביא את זה ללוטו ולקבל את זה. אותו דבר, זה לא משתנה? כן ישתנה מה ששאלת, עם הגנב מילה מספרים. פה זה כבר משהו אחר. הטופס עצמו היה מלא, לא מלא, איך היה? יש פה שאלה. הוא מדבר על טופס דוחק עם הכל. בעל הבית, טופס מילא את מלא. הטופס? כן, כן. רק הוא הלך ושילם על זה או מה? לא, הוא לא שילם על זה, הוא הלך ופשוט הגיע לקבל את הסטייה. ושל בעל הכרטיס הזה. כן, יפה. מה, גם הרווחים? לא, הרווחים אמרנו שלא. טוב, הרווחים לא. אנחנו יוצאים לדרך, רבותיי, משהו בקצרה, פרשת שבוע. התשובה לא נתת. נתתי. ליאור, רק כתב לו תקציר? חשוב מאוד. בשמחה אחרי השעון, לא רוצה להפסיד לכולם. ככה. פרשה של השבוע קראנו פרשת הקורבנות. פרשת קורבנות. כשהיה בית מקדש, הבן אדם היה יכול להקריב קורבן. איזה קורבן? יש קורבנות שהוא היה חייב להביא אותם, יש קורבנות שהוא מתנדב להביא אותם, יש קורבן עולה שזה אדם מתנדב להביא, יש קורבן חטאת שאדם חוטא, ואז הוא צריך להביא קורבן. בחטאת, בעיקרון צריכים להביא חטאת בהמה, צריך להביא קורבן בהמה, בקר, שור, כבש. בן אדם שעכשיו הוא חטא, אבל מסכן, גם עני, אין לו כסף, נותן עולת העוף, נותן חטאת העוף, הוא נותן חטאת מעוף, מתרנגול, במקום יעלה לו פרה על 5,000 שקל, עולה לו 200 שקל תרנגול. ואם גם לזה אין לו כסף לתרנגול, הוא מביא סולת, מנחה, מקמח, עולה כמה שקלים. התורה מדגישה לנו ואומרת לנו, גם אצל הבהמה אומרת התורה, אישר ריח ניחוח להשם, שהקורבן הזה עושה נחת רוח גדול להשם. והתורה מדגישה לנו גם כן שהקורבן של העוף, גם הוא עושה ריח ניחוח להשם, נחת רוח להשם. למה צריך לכתוב? שואל הרב חיים הקדוש, אם כבר התורה אומרת לנו שהאדם שמביא עולת עוף ששווה 200 שקל עושה נחת רוח, אז אדם שמביא עולה, מביא שחטאת של 5,000 בבקר, ודאי שהוא, כמו למשל בן אדם עכשיו עושה סעודה, עשה שיעור תורה, הביא כיבוד ב200 שקל, לא, כל הכבוד פינקת. צריך להגיד לי שמי ששם 5,000 על כיבוד זה נקרא שהוא פינק? זה ברור ומובן מאליו, למה התורה צריכה להגיד את זה? אומרת התורה, אנחנו מפרשים, שהתורה באה להגיד לנו שאין הבדל בין הבן אדם הזה לבן אדם הזה. זה לא שבאמת הקורבן של העני פחות יותר ופחות חשוב להשם, אלא שהשם מתחשב בו ומקבל גם את זה לרצון. לא. באה התורה להגיד לנו שאחד המרבה ואחד הממית זה אותו דבר, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. העיקר זה הלב של הבן אדם, איפה הלב של הבן אדם נמצא. כיום אין לנו קורבנות, אין לנו בית מקדש. מה אנחנו עושים במקום זה? מזל, אין פצרי חווה. מעשר. מתפללים. נכון שמעשר זה צדקה, אבל כתוב נשלמה פרים שפתנו.
בשפתיים שלנו אנחנו מביאים פרים. אומרים, למה דווקא פרים? הרי היה קורבן גם מעוף וגם מסולת, למה דווקא פרים? היה סיפור פעם אחת עם איזה עיר אחת, מדינה אחת, שכל הזמן יוציאו שם כסף מזויף, שטרות מזויפים, ולא ידעו מי מפיץ את השטרות המזויפים האלה. וזה עשה אינפלציה, זה בעיה כספית, מוצאים הרבה שטרות מזויפים, זה בלגן. המשטרה מחפשת, ואחרי תקופה נמצאו שני הזייפנים. מכונות יש להם בבית, כל יום מדפיסים, המכונה יכולה להדפיס כל יום עד 1,000 שטרות. שמו אותם במעצר, ואחרי שבועיים עשו להם משפט, והפלא ופלא, אחד גזרו עליו 10 שנים בכלא, השני גזרו עליו 10 שנים אשפוז כפוי באברבנאל. למה? אחד גילו שהוא לא שפוי. למה לא שפוי? אמר השופט, ההוא, לשניהם היה את אותה מכונה. מוציאה שטרות מזויפים ברמה הכי גבוהה. ההוא הוציא שטרות של 200 שקל כל יום, 1,000 שטרות של 200. אתם יודעים כמה זה? 200,000 ביום. אתה יודע כמה זה בחודש? קשה לעשות חשבון. אבל זה הרבה כסף, 6 מיליון בחודש. אבל הבן אדם הזה הוציא שטרות של 20, 50, 100, תגיד הרפוא. יש לך את המכונה. מה אתה מוציא שטרות של 20? זה צריך לשפוט באברבנאל. אומרים המפרשים, פעם היה לנו בית מקדש, אדם לא היה לו כסף, לא יכול להביא קורבן של בהמה. אבל היום אנחנו עם השפתיים שלנו, פה. עם הפה שלנו יכולים להתפלל. אז למה להתפלל ברמה נמוכה? ברמה של חטאת העוף. תביא ברמה הגבוהה, נשלמה פרים שפתנו. תביא בתפילה ברמה הכי גבוהה, תתפלל להשם מעומק הלב, תבכה להשם, תתחנן אליו מעומק הלב, והתפילה תהיה כמו פרים, כמו הקורבן הכי משובח שיש. אני רוצה לספר לכם סיפור מהזוהר. בזוהר הקדוש מסופר שפעם אחת רבי אליעזר אמר לתלמידים שלו, בואו ונלך ונכיר טובה לרימון מלא וגדוש. מי זה רימון מלא וגדוש? רימון מלא וגדוש זה היה רבי יוסי דמין פקיעין, שנפטר והלך לבית עולמו. אמר רבי אליעזר לתלמידים, בואו ונלך ונכיר לו טובה ונעשה לו את הטהרה והפטירה וכל מה שצריך, הלוויה וכל ההתארגנות ללוויה. הולך רבי אליעזר עם הקבוצה הענקית של תלמידים שלו ומגיעים לבית של תנא הקדוש רבי יוסי מפקיעין. מגיעים להיכנס לבית, ובפתח הבית עומדת הילדה שלו. ילדה קטנה, בת 8, 9. אומרת להם, אומרים לה, ילדה חמודה, בואי, אנחנו רוצים להיכנס, לטפל מה שצריך באבא. לא נכנס. לא, אף אחד לא נכנס. מה זה אף אחד לא נכנס? אח שלי בפנים אמר לי, שלא להכניס אף אחד. אמרו לה, ואנחנו הרבנים שלה, אנחנו רוצים לעשות את הטהרה, את הקבורה, מה שצריך, בשביל אבא שלה, לכבוד של אבא שלה. אני לא יודעת סיפורים, אח שלי בפנים פה, אמר לי, תיזהרי, אל תכניסי אף אחד לפנים פה. טוב, היא לא נותנת להיכנס, סוגרת את הדלת. מנסים להתייעץ ביניהם מה לעשות, פתאום שומעים בפנים בכי קורע הלב של הילד. אומרת, שמה, צריך לעזור פה משהו, זה לא ככה. יש פה ילד קטן, יתום, צריך לעזור לו. הם דופקים שוב בדלת, היא פותחת, אומרת להם, כן, מה אתם צריכים? אנחנו לא אנשים רעים, אנחנו באנו רק לכבד את אבא שלך, לעזור לו, כל מה שצריך, נעשה לו הלוויה, נעשה לו קבורה, נעשה לו כל מה שצריך. זה לטובתכם, זה בשבילכם, תתני לנו להיכנס. אין מה לדבר. אמרתי לכם, עד שאח שלי אומר לי, אף אחד לא נכנס. סוגר את הדלת. הלכו שם כמה, התלמידים הסתכלו מסביבות הבית עד שהם ראו איזה מקום שיש חריץ. וכשהם רואים חריץ, הם מסתכלים פנימה לתוך הבית, הם רואים את רבי יוסי התנא הקדוש שוכב על מיטתו מת, והילד בוכה בכיות נוראיות, הבן שלו. באיזשהו שלב הילד עולה על המיטה של האבא וצועק, ריבונו של עולם, אבא שבשמיים, אתה עושה לנו משהו שהוא נגד מה שכתבת בתורה שלך. מה כתבת בתורה? בתורה כתוב אצל שילוח הקן, שהקדוש ברוך הוא אמר מידת הרחמים, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. אסור לך לקחת את הגוזלים כשהאימא נמצאת. רחמי האימא על הילדים. אי אפשר לקחת את הגוזלים כשהאימא נמצאת. אומר ריבונו של עולם, אתה לוקח לנו את האבא כשאנחנו גוזלים, כשאנחנו קטנטנים, אני ואחותי. איך אתה לוקח לנו ככה את האבא?
ואם תאמר, זה הולך רק על האמא, שלח תשלח את האם ולא את הבנים תיקח, לא כתוב את האבא. אבל אתה יודע, ריבונו של עולם, שאני ואחותי, אמא שלנו נפטרה כבר לפני 4 שנים. ועכשיו נשארנו בלי אבא ובלי אמא, גוזלים לבד בקן. ריבונו של עולם, אתה לא יכול לעשות כזה דבר. רבי אליעזר, שהוא שומע את זה, אומר לתלמידים שלו, תראו, אני לא יודע מה יקרה, אבל תפילה כזו, תפילה ששוברת שערי שמיים. משהו הולך לקרות נגד הטבע. הוא מספר הזוהר שלא עברו דקות עד שרבי יוסי פותח את עיניו. ולאחר כמה דקות הוא קם ממיטתו ומחבק את בנו ובוכה ואומר לו, אני נשבע שכבר הגעתי לבית דין של מעלה. וישבו שם 300 כיסאות למשפט. וכבר ממש באו להתחיל את המשפט שלי, ופתאום הגיעו הבכיות והדמעות שלך וקראו את גזר דיני, וקראו שערי שמיים ונתנו לי צ'אנס עוד פעם להיכנס פה לחיות עוד 22 שנה. וככה רבי יוסי חי עוד 22 שנה. רבותיי, תראו מה זה כוח של תפילה. לא מדובר פה על אליהו הנביא, לא מדובר פה על אלישע, לא על ירמיהו הנביא. תחיית המתים שמי עשה? ילד בן 8-9. ילד קטן אבל בתפילה אמיתית. נשמה פרים שפתינו. רגע, הבאתי לך, למה הוא עשה את זה אבל הילד? כדי לעורר 5 שמיים להחיות את אבא שלו. זה היה אבא שלו? כן. רבותיי, יש לנו בפה כוח חזק מאוד. כתוב לנו קרוב השם לכל קוריו, לא כתוב ולכל אשר יקראו באמת. כתוב קרוב השם לכל קוריו. מי זה קוריו? לכל אשר יקראו באמת. מי שקורא לו באמת. מה מי קורא לו באמת? מי לא קורא לו באמת? כל אחד שקורא לו קורא לו באמת. הכוונה באמת, הכוונה מהלב. רבותיי, זה בדוק ומנוסה. ברגע שבן אדם פונה לקדוש ברוך הוא בצורה אמיתית, בצורה באמת באמת פנימית מהלב, מעמקים קראתיך השם, ממעמקים, מעומק הלב, מהעומק של הלב, כשאדם פונה לקדוש ברוך הוא בצורה שהוא יודע מצד אחד שרק בורא עולם יעזור לו ואין מישהו אחר שיכול לעזור לו, ומצד שני שהוא בוטח בו שהוא יעזור לו. אנחנו אומרים בפרק של התהילים ק"ל, פרק תהילים, נפשי להשם משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. למה אומרים פעמיים שומרים לבוקר? אז מסבירים המפרשים שכמו שהשומר מחכה לבוקר, שומר נמצא באיזה, לא יודע, בית לאיה, לא יודע איפה, נמצא באיזה מקום מפחיד, ג'לג'וליה, לא יודע מה. יש שם מלא כאלו שרוצים להרוג אותו, הוא בפחד מוות, הוא בלחץ נוראי. הוא רק מחכה, מה הוא מחכה? שיבוא הבוקר. הוא מחכה שיגמר הטראומה הקשה, את העבודה הנוראית הזו. אבל יש פה עוד יותר עומק. כמו שהשומר מחכה לבוקר, הוא יודע שרק הבוקר יציל אותו. שום דבר אחר, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בלילה, לקפוץ 500 פעם. כשיבוא הבוקר, יהיה לו טוב. כל עוד שלא יבוא הבוקר, שום דבר, יהיה פה פחד מוות. אבל יש פה עוד קצת עומק. השומר הזה, לא רק שהוא מחכה לבוקר, והוא יודע שרק הבוקר יעזור לו. הוא בטוח שיבוא הבוקר. אין לו צל של ספק שהבוקר יבוא. כך נפשי להשם משומרים לבוקר. אנחנו מחכים שיהיה בוקר, ויודעים שרק הבוקר יעזור. אבל אנחנו בטוחים ואומרים, שומרים לבוקר עוד פעם, אנחנו בטוחים שהבוקר יבוא. דוד המלך בורח מפני אבשלום בנו, איזה עצוב, איזה מאורע עצוב זה. דוד המלך, מלך ישראל, בורח מפני אבשלום בנו. מזמור לדוד וברכו מפני אבשלום בנו. עצוב מאוד שקורה כזה דבר. איך מסתיים המזמור הזה? ואני בחסדך בטחתי, אשיר על הלו, מה אתה משל? אני ישיר? לא, אני כבר עכשיו שר. אשיר על השם כי גם... מה אתה שר? הבן שלו רודף אחריו, הוא שר. הוא שר, למה הוא שר? הוא כבר עכשיו בתוך הצרה הנוראית הזו, הוא שר להשם ומודה להשם על החצי כוס המלאה ועל הטוב שיבוא בהמשך. אומרים המפרשים, ברגע שבן אדם פונה באמת מהעמקים, פונה באמת, נשמה פרים שפתנו, יש לנו כוח בפה להתפלל ולבקש מתוך מצד אחד רצון באמת לבקש ולבטוח שרק הוא יכול להושיע, ומצד שני להיות בטוח שהוא יושיע. ואז מגיע הנס. היה פעם אחת מישהו שסיפר לי שבן אדם שבאמת חיכה הרבה שנים לילדים, הוא בא לרב, אמר לו הרב, מה אני עושה? עשיתי כבר כל כך המון סגולות ולא הצליח. אמר לו, אתה תחזור היום הביתה ותעשה אם יש לך סעודה גדולה. תעשו סעודה, תשמחו, מה קרה? סעודה לכבוד הבן שיוולד לכם. הרב, עץ יבש, לא נולד כלום.
לא נכון, תעשו שמחה והודיה כאילו נולד לכם כבר. ככה תעשו כמה פעמים, בעזרת השם בסוף תראו שזה השיר על השם כי גמה עליי. הוא מספר ששנה אחרי זה נולד לו בן. אנחנו צריכים לדעת, כשאדם באמת מתפלל להשם מעומק הלב, באמת, הקדוש ברוך הוא מוכן לעבוד, יודע כמה אנחנו פונים אליו מהלב באמת באמת פנימה, ויודע כמה אנחנו בוטחים בו, אז הקדוש ברוך הוא לא משיב פנינו ריקם. יהי רצון שנתפלל מעומק הלב, ושהתפילות שלנו יתקבלו ברצון, שבעזרת השם השיעור אלה הצלחת כולכם. אמן. ולעילוי נשמת דינה בת לאה. הקדוש ברוך השם תנכנה בגן עדן. אמן. ובעזרת השם להצלחת כל אחד ואחד מהעובדים היקרים, שהקדוש ברוך הוא מלא משאלות לבכם, לטובה ולברכה. אמן. השם זיווג הגבול לדניאל בן מיכל. אמן. ותמיר בן דורית. דורית. אמן. רגע, וזיווג הגבול לליאור. ליאור בן לאה עידן בן מירה. עידן בן מירה. בן מירה. גמירה. גבריאל וליאור בן עליזה. רגע, שמואל. ברק. גבריאל בן נירית. הרב שמואל. זיווג הגבול בקרוב לצח. אמן. בן רונית. אמן. בעזרת השם. ולדניאל בן ציפורה. דניאל ציפורה. רפואה ליצחק בן שושן. ולרפואת. שיעמיד לו על בן שושן. אמן. הבן של ניר אור מתגייס. שבוע הבא. אבל הצליח שם בתקופה הזאת. ילד? ישר מהצבא, רק אחרי הישיבה. רבי חנניה רבי חנניה בן הקשה, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח לו בעזרת השם ישועה גדולה ויחזור בשלום צדיק אמיתי. אמן. ציציות קדושות. אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, אז הקדוש ברוך הוא זוכר את ישראל ויקח בהם תורה מצוות שנאמר על דיני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר.